Recording in progress. תמונות ועל. כמה אמר לא באים היום טוב. אוקיי. זהו, עשינו. זהו, הספיק לי. עכשיו, שהוא עושה ככה. והוא מרים את המים. כן. זה לא מזרק. יש את המופע שהם עושים מזרקה. בטח. המופע על המזרקה שלהם. זה נורא יפה. מופע לגור במקומות. טוב. מי שיצטרף אלינו בהמשך נפלא, ומי שלא, אני זו בהמשך. טוב. אני יודעת את החומר. אני יודעת את החומר, יש לי עיניים גם בהמשך. אוקיי. יש לי ידי פחות. שנייה, תכף נשים את זה שזה יהיה. כאילו זה מוזר לי שהם לא מתחבר, אבל יכול להיות. מתרגלת מהר. הנה. אוקיי. יפה, הכל אצלה. בוא יותר. שנייה רגע. העניין איך אני עושה, רגע. וואטסאפ ווב, בוא נכתוב וואטסאפ ווב. גם ככה. הייתי ככה, הוא מדבר. אני עונה מהרעיון שלנו. לא, אני סבבה. מידע, היה לי פטיון גם. רק תדעו לכם ששבוע שעבר ששמרה לי על הילדים שלה. נו. באתי הביתה. אז אני אומרת, מה היא לא ארוחת ערב? שכחתי להביא לה את כל חגוגיות. לא, אמרתי לה, אמא. לא צריכים להכין את הילדים שלה. ואני לא יודעת גם. לא, נעזבון שבוחר, מצחיקה. ממש יפה. תגידי להם אתה לא פתוח. שירה. אני פשוט, תגידי להם שאני מחכה שיעלה זה, כי הוואטסאפ ווב לא פתוח פה, אז אני מחכה שיעלה הוואטסאפ ווב, ואז אני אעתיק להם את כאילו אני אשנה את זה. אוי, זה ממש חם. כן, מה, חובה על הזמן. אז מי נמצא בבית? מי זאת שמבקשת? יעל. יעל? אז יעל, רוזט, בלה, נראה. טוב, בטח קורל ומעיין נבורות, טוב, נחכה לזה שזה יעלה. כן, ניתן לכם איזה כמה דקות לדבר לפני כן, האם יצא לכם, כן, אני דיברתי פשוט עם יפעת השבוע, והיא סיפרה לי שהיא דיברה עם חברה שלה, והיא הבינה, נכון, הבנת כל מיני דברים, בואי תביא במשפחה. רגע, אני באמצע הביס, אני אסיים בפה. סיימי? רק תקשיבו. רגע, יפה ותסתכלי עם זה? אל תתקלי. לא, את יכולה לדבר. אז תקשיבו, יש לי חברה מאוד מאוד טובה שגרה בארצות הברית. והיא, אני במקרה מכירה את ההורים שלה ממש ממש טוב, הם כמו ההורים שלי. אני מכירה את אחותה ממש טוב, ואת אח שלה ממש ממש טוב. זאת אומרת שאני מכירה את כל המשפחה בביסנוכו. ואז התקשרה להתייעץ איתי. אני רוצה להתייעץ איתך על משהו. יש לי, ההורים שהם גרים בארצות הברית, ההורים שלה גרים אצלם בבית יער.
ואמרתי, תקשיבי, אני כל הזמן כאילו משקיעה בהורים שלי ונותנת להם, ואני לא מקבלת תודה. כאילו, מי חושבים שאני כל הזמן כועסת עליהם, כל הזמן היא בתחושה שהם לא מכירים לה תודה. עכשיו, רקע כללי, אני אעשה את זה ממש קצר, אבא שלה הוא מחטופי תימן, הוא נחטף מהבית חולים שהוא נולד, ואימצו אותו הורים יקים, גרמנים כאלה שהתעללו בו, לא התעללו בו, אבל הרביצו לו, והכל כזה, כמו בטיטניק שהמפית על הזה, והשרון ב-12 אוכלים, ואסור להזיז את הכפית, ככה הוא גדל. אימא של הבת של ניצולת שואה. ואחותה, תמיד יש כזאת תחרות סמויה בין האחיות, מי יותר טובה, למי שיותר כסף, למי שזה, והחברה שלי היא הכי צנועה שיש. והאח הוא סולק מארצות הברית לגרמניה, הוא יושב בכלא, הוא היה סוחר סמים מאוד גדול בבברלי הילס. ושתי אחיות בארצות הברית? כולם בארצות הברית חוץ מהאח. שהוא גר בגרמניה, יש לו אזרחות גרמנית בגלל האבא. ואז, פתאום, בעקבות הלימודים, באו לי כל כך הרבה תובנות, שאני בסוף השיחה, פשוט הייתי בשוק מעצמי. עכשיו, כל התשובות היו מונחות על השולחן תמיד, זה לא שפתאום כאילו חידשתי לעצמי, אבל פתאום קיבלתי תובנות איך להסתכל על הדברים. למה, אמרתי לה שלדעתי ההורים שלה, ומה הייתה? אמרתי בשביל תודה? כן, כל הזמן אני פונה להם, הם כל הזמן דורשים, הם כל הזמן יש להם דרישות, הם כל הזמן צועקים, הם כל הזמן רוצים דברים, ולאחותי הם לא אומרים שום דבר, אחותי באה פעם בשבוע לשתות קפה, מרחלת עם אמא שלי עליי, כאילו על החברה, מרחלות עליי, ואז פתאום קודם כל הבנתי את הנושא של המשולש, והבנתי את הנושא מאיפה ההורים שלה הגיעו, ואמרתי לה, התקשורת עם ההורים שלך כתודה, וזה שהם דורשים, זה שהם מבקשים, עם אחותיכם לא אומרים לשום דבר, למה? כי אין להם את התקשורת שיש להם איתה. לא משנה, עוד הרבה דברים, כאילו אני מספרת בשיחה של שעה וחצי הייתה. ואז התקשרתי לי, אמרתי, תקשיבי, אני פתאום נופלים לי כל מיני, כאילו, שוב, התשובות אנחנו יודעים אותן, כי אנחנו מטפלות ויועצות ומטפלות בכל אחת כזה שלה. אבל פתאום הכל התחבר לי, ממש, הכל התחבר לי. למה זה ככה, ואיך, ובסוף השיחה היא שתקה, ואמרתי לה, את מסכימה עם מה שאני אומרת? כאילו, היא אמרה לי, את צודקת ב100%. ומה זה, כאילו הייתי בתחושה ממש ממש טובה. זהו. האם זה קורה לכם עכשיו? האם אתם מתחילים להסתכל על קבוצות אנשים כמשפחה? זאת אומרת, כשאנחנו רואים היום מריבה בין אחים, האם אתם מבינים כמה אחריות יש להורה לדבר הזה? כמה אחריות, כמה כובד יש להורה בזה שיש מריבות בין אחים? כמה כובד יש להורה ושיש מריבה ביניהם, וילדים מקבלים איזשהו עיוות של מציאות לגבי איך זוגיות אמורה להיראות. אחרי זה אנשים מתפנים שאומרים כאילו אם מישהו מכה, אבל אבא היכה את אמא, והם אהבו מאוד, זאת אומרת יש עיוותי חשיבה הרבה פעמים, כי אנחנו נפגשים בדברים שאנחנו לא סגורים עד הסוף כילדים, אוקיי? זה מה שאנחנו רואים. מה המקום הכי בטוח בשבילנו כילדים? ביי. ותמיד הבית הוא מקום בטוח? לא. הרבה פעמים הוא המקום הכי מפחיד, אבל זה המקום שהוא מביא, אוקיי? אחרי זה אנחנו לא מבינים למה ילד גודל בתחושה שלא אוהבים אותו מספיק, שלא מבינים אותו מספיק, של קושי, של אי הבנה של מערכות יחסים. על ההורים האחריות באמת לבדוק שהתת מערכת שלהם כזוג עובדת, על מנת להיות הורים טובים, על מנת שהאחים יהיו אחים טובים, ולייצר מערכות יחסים כוללות. עכשיו זה לא משנה, באמת לא משנה באיזה שיטה נדבר. אנחנו בינתיים מדברים על השיטות הכי מוכרות, בוא נאמר מבחינת ייעוץ משפטי, עליהן מתבססות כל יתר השיטות שהן פוסט-מודרניות יותר, כמו השיטה הנרטיבית, השיטה התקשורתית, השיטה הרגשית, הם כולם עובדים על אותם שיטות, זה לא שיש שינויים, אוקיי? הם עובדים על השיטה הזאת, זה לא שוואלה פתאום יש פה איזו שיטה אחרת, אוקיי? זאת שיטה עליהם הם מתבססות, של מינושין ושל בוהם, עליהם אנחנו מתבססים, כמו שאנחנו מתבססים
שנייה, על פרויד, פיאז'ה ואדלר, על מנת לעבוד על הדרכת הורים, על מנת לבדוק איך ילדים גדלים, למה הם ככה ולא אחרת. אנחנו תמיד מתבססים על שיטות של שיטות מערכתיות. בדיוק כמו שמדבר על השיטה המערכתית. אז אנחנו דיברנו אז על גבולות, נכון? דיברנו על גבולות דיפיוזים, כשאנחנו לא מבינים ולא מכירים את הגבולות. ודיברנו, שמתי להקלטה, נכון? רגע. כן, שמתי להקלטה. ואנחנו מדברים על גבולות, סיימנו את העניין של הגבולות הדיפיוזים, והתחלנו גם את התוכנית משפחה לפודה ומנותקת, משפחה שהיא, ושוב, הרבה פעמים אומרים לפודה זה נורא נורא טוב, אבל תזכרו שזה לא מנותקת, אלא משפחה לפודה. הם לקודים אחד לתוך השני. היא בדיוק כמו משפחה מנותקת, כשאנחנו צריכה לביטוי אחד בתחת של השני, הוא בדיוק כמו שכל אחד בנפרד. כי אין גבולות, אם אין גבולות, משהו בהבנה של מערכות יחסים מתשתש לה. אוקיי? יש איזה בחור אצלי בקליניקה, בן 35. אני התחלתי בטיפול עם אחותו. עוד התחיל ממישהי שנולדה אצלי, והיא הביאה לי את אחותו, ואחותו הביאה לי אותו. אוקיי? אחותו באה לי עניין זוגי, כיוון שגם עזרתי לכל אחד מהם בנפרד, אמרו טוב, אני אשלח את אחי. בחור בן 35, או יהיה בן 35 עוד חודשיים. הבחור, יש לו קרון דיזיז, אתם יודעים מה זה קרון דיזיז? מחלת מעיים מאוד קשה, בעקבותיו יש גם עוד מחלה של איזשהו משהו שיוצא לו מהטוסיק, מהאנוס, וזה עשה לו המון בעיות עם זה. בחור נער חמוד קטן, אבל נורא חמוד, הוא נראה באמת בטוקי, הוא נראה ממש טוב. אבל האם יהיה לו קל במערכות יחסים? לא, ברור שלא. אנחנו מבינים רק בגלל זה שיש איזושהי מחלה פיזית, זה יכול להיות משהו בעייתי. עכשיו בואו נוסיף לכם עוד משהו. הוא גיי. לא. ההורים שלו גרושים. אבא שלו התחתן בשנית עם אישה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד קשה מול הילדים שלו. הוא ואחותו. אמא שלו מאוד מפוזרת. מאוד מפוזרת על הליסט בבית. האם לדעתכם הוא יהיה בלגנית או יהיה עם OCD? OCD. סביר להגיד. או נורא נורא בלגנית. וברמה יותר מהאמא. בדרך כלל, OCD. למה? כי מה הוא צריך? הוא לא הבין את זה, אוקיי? האמא שלו, דרך כלל לשניהם יש את הבעיה הרגשית, כן. זה OCD של ניקיון בסדר וזה, אז כאילו זה עוד יותר, כי בדרך כלל במחלה הזאת של המחלת מעיים הזאת, זה כאילו, סליחה שאני שולים בלתי, נכון. כל הזמן העניין של הניקיון, זה יכול שזה כאילו עוד יותר. נכון, שצריך עוד ועוד ועוד ועוד, נכון. מאוד נכון, כאילו המסקנה היא נכונה. עכשיו בנוסף לזה, האמא היא קצת ילדית, זאת אומרת, כשהיא נפרדה, כל הכובד היא שמה על מי? ילדית, לא ילדותי, ילדית זה שאנחנו, וחשוב שתבינו את ההבדלים בין ילדית לילדותית. ילדותית זה כשאנחנו מתנהגים כילדים. אנחנו, אני יודעת, כאילו כזה, אנחנו עושים את זה, או התנהגות שהיא מאוד מאוד ילדותית, היא התנהגות שכאילו, באמת, לבן אדם אין הבנה שההתנהגות הזו היא לא תואמת את הגיל שלי. זה משהו ילדי. התנהגות ילדית או דפוסים ילדיים, הם דפוסים שתואמים את הגיל של הילד, אבל הם על מבוגר. למשל, הסקת מסקנות ליניארית, אם הוא לא מדבר איתי, כנראה הוא לא אוהב. זאת הסקת מסקנות מאוד מאוד ילדית, מאוד ילד עושה את זה. בן אדם מבוגר יכול להבין שאם הוא לא אוהב אותי, או שהוא לא דיבר איתי, יכול להיות שהוא היה טרוד, שהוא חשב על דברים אחרים, שכרגע הוא מתעסק עם בעיות שלו. זאת אומרת, לבן אדם מבוגר יש לנו הסקת מסקנות קצת יותר מורכבת, קצת יותר גדולה, נכון? התנהגות ילדית או הסקת מסקנות ילדית, באה ממקום להראות לנו שאומנם הבן אדם הוא בן אדם מבוגר, הוא לא ילדותי, אבל על סגנון החשיבה הרגעית נכון לרגע זה,
היא מאוד ילדית. זאת אומרת, היא מתנהגת בדפוס התנהגות שלא תואמת, חשיבה של ילד. בדיוק, שלא תואמת את הגיל שלו, את הגיל הקרונולוגי שלו, אוקיי? בחור נער שיחשוב משהו שהוא, אני לא יודעת מה, אם אבא יריץ לאמא, והם כאילו אומרים אני אוהב אותך, אז נראה מכות בחלק בצורה של האבא. כשאנחנו מתבגרים אנחנו מבינים שזה לא כך. ילד יכול להבין את זה, ילד יכול להבין שאוהבים בכעסים ואוהבים במכות. ככה אני ראיתי, ככה אני מאמין בזה, אוקיי? בן אדם מבוגר שמאמין ככה, החשיבה היא ילדית ולא ילדתית, לא ילדתית כרגע, אלא הצגת המסקנות שלו ילדית. אז אישה ילדית או אימא ילדית זה שאנחנו מבינים כמבוגרים, גם בלי שהגדירו לה, שאם אנחנו ניפול על הילדים שלנו, עם הבעיות שלנו, אנחנו מביאים להם דברים שהם לא טובים את הגיל הקטן שלהם, נכון? זאת אומרת, אנחנו צריכים להתנהג לילדים כמבוגר אחראי, נכון? אדם שלא מתנהג מול הילדים שלו כמבוגר אחראי, מתנהג בצורה ילדית. ואז מה הרבה פעמים קורה? הילד הופך להיות מי? המבוגר האחראי. וכשיש שם את הגבול הזה, הכל כך גדול, המבוגר האחראי מתחיל לפתח עוד יותר בעיות שלנו. לא בטוח שלילד הזה היו בה עדות מהעין שלה. לא בטוח, יכול להיות שהיה לו בטן רגיזה, ילד קטן או איזושהי בעיה של אלרגי לגלוטן או אולי אלרגי ללקטוז, אוקיי? היה משהו קטן. אבל כשאנחנו מתחילים לדאוג למשפחה שלנו, לאמא שלי, לאבא שלי, לאחותי, כשאנחנו מתחילים לדאוג, וזה מה שהדעתי, זה יכול להתפתח. וזה פשוט מדהים, משהו איתי כבר 3 חודשים, 3.5 חודשים, 4 חודשים, לפני חודש הוא עשה את הניתוח, הוא בכלל לא חשב על הניתוח. ואז דיברנו על פתרונות, כי אנחנו מדברים על דברים מאוד יועצים, אנחנו מייעצים ונותנים רעיונות, מעלים רעיונות, כאילו, על זה אל תעשה, אוקיי? אז הוא דיבר, לא, אבל אני לא יכול לעשות את זה, אמרתי, אני יודעת כדי שאומרים להם שאת לא יכולה, אני יודעת שיקח לי קצת יותר זמן, אבל אני אעשה את זה, אוקיי? אני קודם, זה רק המלצה. אמרתי לו, תלך לרופא שאני ככה אתה יכול. הבחור הזה הייתה ניתוח הזה לפני חודש, הניתוח על הבעיה שיש לו באפי הטבעת, והוא לא מאמין שזה ההבדל. לא מאמין, אני מדברת איתכם על 70-80% שיפור, אוקיי? זה אחד. כשזה התחיל בשיפור, מה התחיל להיות גם פחות? הקרון. הוא גם, כשהתחיל איתי, הוא התחיל תזונה חדשה. הוא אפילו לפני שהתחיל איתי, לעבוד איתי, הוא כבר התחיל תזונה חדשה. ואז כשהוא בא אליי, הוא אמר לי שהוא נשבר ממנה, ואמרתי לו, לא עדיף לאכול פחות דברים, אבל להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, הייתי צריכה להחזיק אותו. עכשיו, למה אני אומרת את זה? הבחור הזה מ-35. הוא היה צריך מבוגר אחראי. היה צריך מבוגר אחראי שיגיד לו, זה בסדר להרגיש אותה. זה בסדר שאתה לא מצליח לעשות. וילד צריך מבוגר אחראי. כשמבוגר מרגיש אבוד, הוא צריך לקח מבוגר אחראי, שיגיד לו שזה בסדר להרגיש אבוד. אוקיי? זה בסדר, הבחור הזה הגיע אליי משוואת החיים. לא מחייך. לא מחייך. אומרת לו תשמעו. אני מבינה את כל משפט. אצלי בבית, ככה מחייך. עכשיו, כשאמרתי לו ככה, הוא עושה לי ככה. אל תעשה לי טובות. אל תעשה לי טובות. אוקיי? אתמול היה אצלי, הבחור הזה לא הפסיק לחייך. אבל זה לא כואב לך עכשיו? לא, מרפא לך. אוקיי? אמר כן, ואתמול הוא התחיל לראות כמה דברים הוא צריך לשנות. אבל רק כשאנחנו לא קוראים 2 מטר מפה. נכון, מתי זה קורה? יש גבול נגד. בבית הם היו כל כך קונפיוזים שהמבוגר לא מבין מה המקום שלו. לא יכולה לשאול שאלה. כן. יש לי, היום בבוקר, ישבתי עם חברה בבית. היא מיילדת.
בחורה מאוד רצינית, מהממת, הכל. היא התגרשה מבעלה, יש להם 2 ילדים, 15 ו-11, 15 בן, 11 בת. והאבא הוא מאוד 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 קשה. היא אומרת שהוא בן אדם שרוט, והוא כל הזמן הבן לא מסכים ללכת לאבא. כי הוא מגביל אותו, כי הוא כועס עליו. שניצלים, הוא אמר, הוא לא יקנה שניצלים. אני רוצה לכתוב, הוא מגביל, למה? כי אני דווקא רוצה שאני... הוא מגביל, הוא צוחק, כועס, הוא רוטן, הוא לא מסתדר עם הבן שלו. עכשיו הוא ילד אלה מילים של הילד או של האמא כשהיא סיפרה עליו? על אבא. כן, אבל האם אלה מילים של הילד או של האמא? אני לא חושבת שאלה מילים של הילד. לא של הילד. אוקיי? זה יכול להיות. זה יכול להיות. זה וזה, אלה מילים... מעניש יכול להיות. מעניש אותו על כל דבר, אבל לא מסתדרים. למה אני שואלת את השאלה? זה קרה באמת היום בבוקר. האמא מוותרת לילד על כל דבר. היא אומרת שם גם ככה הוא חרחרה. אז לפחות פה, אז אני אומרת כאילו, אני מנסה... עכשיו שימו לב, אוקיי? זה לא גבולות. הגבלה. מה כתבת מילה שם? ויתור הגבלה. זה 2 המקומות. מישהו צודק מהם? עכשיו שנייה. את יודעת, רגע, את יודעת שהיא מוותרת כי היא אמרה לך. האם היא ביררה מה זה אומר הגבלה אצלה? כי זה שהיא מוותרת על הכל, מספיק שאבא יגיד לו, ב5 אתה מפסיק לראות טלוויזיה, אבא מעניש אותי כי אני לא רוצה. כשיש גירושים, נורא נחמד לאמא או לאבא להגיד שהצד השני קרה. מאוד קל לי, מאוד מאוד קל לי, זה דיור מאוד מאוד, זה המים כאן שלכם, אוקיי? כשהיא לא מדברת עם האבא, לתאם מה שדיברנו אז עם קורא על התיאום ההורי, תיאום הורי זה לגשר בין 2 הורים שכל אחד חושב אחר. עכשיו, אנחנו כבר יודעים בלי יותר מדי להבין שהאמא מוותרת והאבא מגביל. אנחנו יודעים שהיא מוותרת על הכל כי את יודעת, כי את דיברת עם האמא. זאת אומרת, היא אומרת, אני מוותרת על הכל כי שמה הוא מוגבל באחר. האם דיברת עם האבא? ישב בצורה תרבותית, גם אם את לא יכולה לעשות את זה לבד, להביא מישהו שיגשר ביניכם. אז שאלתי את השאלה. ובדקת את זה, ובדקת איתו, מה זה אומר להגביל. ומה קורה? כשאבא מגביל, שאנחנו לא יודעים מה זה אומר, אנחנו עוד לא יודעים מה זה אומר כל הדבר הזה, אוקיי? כי בעיני הילד, זוכרים שאמרתי קודם, הסקת מסקנות ליניארית, ישירה. אם אני רוצה לראות טלוויזיה ואצל אמא מותר לי הכל ואצל אבא אסור לי, מה עושה לי אבא? מגביל אותי. וכשאני אומר לו, אבל אני רוצה, הוא כועס עליי. וכשאני בוחר עוד יותר חזק, הוא מעניש אותי. אוקיי? זאת אומרת, גם לאבא יש בעיה עם כלים, עם גבולות. אז כדי, גם פה, מה מבין הילד? הוא לא מבין כלום. כלום. כי איפה הילד? פה. הוא תפוס מזה ומפה. ואין לו שום איזון. בבית אחד פה, בבית אחד פה. בית אחד הוא פה, בית אחד הוא פה. זאת אומרת, הוא אף פעם לא באמצע. אף פעם לא באמצע. ילד כזה, תזרקו אתם, מה הם הבעיות האפשריות שיהיה לו כמבוגר? תזרקו. זה המעניקה, בחיי, זה המעניקה. תזרקו. בעיות שליטה, מה עוד? יש לו עכשיו בעיות השמנה. השמנה בוודאות, למה? אנחנו לא דיברנו על איך סטרס משפיע על הגוף שלה. סטרס יש, בסך הכל פיזיולוגית, יש לנו כמה וכמה הורמונים שהם פועלים בגוף. אוקסיטוצין זה הורמון העושר, סרוטונין זה הורמון המצב רוח, דופמין זה הורמון הגמול, זאת אומרת כשאנחנו בהיי ומבסוטים בזה, זה הדופמין כשאנחנו שמים מדבקה למישהו, עולה הדופמין, אנדורפינים כשאנחנו מתחילים להתאהב או מתחילים לראות את הסביבה, וכן הלאה וכן הלאה, יש לנו גם חלבונים
ואז כאילו כל מיני חומצות אמיניות שמרוצות אנחנו, כאדם יש לנו פיזיולוגיה מאוד. ויש הורמון אחד מניאק, בן כלב, קקה, אממה, הוא הורמון, בדיוק, הקורטיזול. אממה, ההורמון הזה הוא ההורמון ששומר עלינו על האימון כל הזמן. אוקיי? זה ההורמון שאומר לנו האם אנחנו בסכנה או לא. אבל כשהגוף, בגלל שהוא כל כך בסטרס, הוא 24/7 בסכנה. ההורמון הקורטיזול, מה שהוא עושה, אחד אנחנו נראה בנות מאוד מאוד רזות עם בטן פה, ואנחנו נשמע שהיא מאוד עצבנית ומאוד סטרס, זה קורטיזול, בטן תחתונה זה קורטיזול, בטן גדולה ממש, בן אדם רזה, קורטיזול, לא השמנה כללית, אלא שיש איזשהו משהו שנוגעים ומרגישים את הקשה כמו אבן, זה קורטיזול, אוקיי? והקורטיזול עצמו לא מאפשר לגוף שלנו לרדת במשקל. זה האנשים האלה שיוכלו, שיקחו אקמול וישנו. אתם מכירים את אלה שלא משנה לי, בדיאטה, אבל לא מורידה קילו. לא רק שאני לא מורידה קילו, איך שאני לוקחת משהו קוסמית, 2 קילו הזמנתי. אוקיי? למה? כי הקורטיזול, כל מה שהוא עושה, תופס את הכל. כאילו, אני עכשיו שומר על הכל. אני לא רוצה שום דבר, הכל אצלי, הכל, אני לא רוצה עכשיו, אני שומר על עצמי. זאת אומרת, ממש מנגנון הישרדותי מאוד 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 גבוה. ולאורך זמן, זה מביא להשמנה, או לידע, גם סכרת, גם לחץ דם, לא מדבר אפילו על מחלות, אבל זה יכול להיות השמנה, וזה יכול להיות גם להגיע למה העולם? להפרעות אכילה קשות, אוקיי? הפרעות אכילה, כי איפה אנחנו מחזיקים? מול אימא, לא רוצה לאכול. לא רק. ויכול להיות מאוד שהילד, הייתה לי ילדה כזאת, הייתה ילדה צעירה כזאת, עם בולמוסים מטורפים. בחורה כוס כאילו חתיכה וזה, התחילה טיפה להשמין, וההורים התחילו לשאלות, זה היה משהו מאוד מאוד מההורים, והילדה הזו הייתה בשעת בולמוס, והופיעה מול המקרר, ואוכלת כל מה שיש במקרר, כל דבר, לא מפסיקה לאכול את זה, עד שהיא כמובן מכירה את הכל, כי זו הצורה, אני אפגע בעצמי, אני לא אפגע במערכות שלי, אוקיי? מה עוד יכול להיות לבן אדם כזה? לאיזה בן אדם? דיברנו קודם. הענות של גבולות לא טוב לי שמה. בעיות של גבולות, אם הוא מתחיל עם בחורה, והיא לא רוצה, והוא לא מבין איך יכול להיות שהיא לא רוצה, כי הכל מגיע לו, וזה, ביטחון עצמי. אנחנו מדברים על הילד הזה, אוקיי? יכול להיות, ביטחון עצמי, זה פחות יהיה. זה יכול לקרות, אבל פחות זה יכול להיות דבר, איך קוראים לזה? כאילו מין תופעת לוואי. מה זה תופעת לוואי? תופעת לוואי, למשל, הילד ייקח רק את הצד של האמא, זאת אומרת לא יתייחס לקבלה של האבא, יתייחס לזה שגם כשאבא, הכל תלוי גם במסרים של האמא. זה בסדר מאמי, אתה יכול לעשות הכל, אל תתייחס לאבא שלך, זה בסדר, אתה יכול לעשות הכל. זה תופעת לוואי, אוקיי? ואז אם אני יכול לעשות הכל, אני יכול לעשות הכל. ואז יכול להיות שמישהי לא תרצה אותי, אז אני אקח בכוח. אם אני ארצה משהו ממישהו, אז אני אגנוב. בעיות בעבודה, והכל מאיפה, מבין שהאימא היקרה, שמוותרת והיא חושבת שהיא נהדרת עם זה, והאבא שהוא חושב, כי אם תדברי עם האבא, הוא יגיד לך בדיוק הפוך. אצל האימא שלו אין גבולות, אז אני צריך לעשות איזשהו גבול, אוקיי? אז יש הבדל בין גבול להגבלה, ואנחנו צריכים להבין את זה. פשוט הורים, כיוון שלא מדברים ביניהם, ואני אומרת, תהיו בריב ביניכם כמה שאתם רוצים. תקבעו באמת את הדרך שבה תחנכו את הילדים שלך. זאת אומרת, בעצם זה שהוא לא רוצה ללכת לאבא שהוא אותה, זה יכול מאוד נוח לאמא אצל האמא. לא רק שנוח להיות אצל האמא, אני אגיד לך יותר מזה. נוח להיות אצל האמא, סביר להניח שהאמא מעבירה לו מסרים ששם הקקה בו אצלנו טוב.
אני גם מנסה מאוד לשלוח אותו לאבא. אז היא צריכה לבדוק מה היא עושה שהילד רוצה להישאר. אבל תשמעי, אם פה מותר לי הכל ושם לא מותר לי כלום, אוקיי, האמא הייתה צריכה להיות, אין כזה, זה בסדר גמור, אבל לא נותן לך לעשות. כנראה לא, היית צריך לראות טלוויזיה הזה, שהיא תתחיל לשאול. מה זה אומר מגביל אותה? שתדבר עם אבא, שהיא בעצמה, לא מדברים בה, אבל אז לא, אז היא רואה לך, הילד, מה קרה? בוא תספר. שם ב10, אוי, בדיוק, הוא אמר ללכת לישון ב10, הוא תגיד לכל ללכת לישון. גם יש לו את הקטע של הסולי, שהאמא מסכימה והאבא מגביל. בבקשה, אני מבינה, זאת אומרת, צריך להבין האם כל זה באמת מתקיים. ואצל האבא צריך שיש פה איזושהי הרגשה שקצצו לו את הכנפיים. כי הוא לא יכול להיות אבא לילד, כי הוא גודל אצל האם. הוא בא אליו פעם בשבוע, פעם בשבוע, פעם בשבוע, הוא מנסה לחנך באיזושהי צורה. וזה לא מסתדר לו. זה לא מסתדר לו, כי הילד לא רוצה לבוא אליי. גם יכול להיות שהוא הולך לקיצון, כי הוא מרגיש ששם בעצם עושים לו את הוויתורים האלה, הוא אומר, אני אחנך אותו ביום הזה שהוא נמצא את זה. נכון, ואי אפשר לחנך אותו ביום הזה. מה שכן, אם שניהם היו מדברים ואומרים, אתם זוכרים שדיברנו פעם, שיש הורים שמדברים, אחד מדבר יידיש והשני מדבר איטלקית. וזה מדהים עד כמה הילד ידבר עם האמא יידיש ועם האבא איטלקית. הכל תלוי בשיח, מה שאת אומרת, אם היא הייתה אומרת לו, כשאתה אצל אבא, תתנהל לפי מה שאבא ואצלי, אפילו לא תתנהל, כשאתה אצל אבא, אבא קובע את הגבולות של הבית, אפילו להשתמש במילים האלה. אבא קובע את החוקים שלה ואת הגבולות שלה ואת הכללים שלה. מה שאתה יכול לעשות זה לשבת עם אבא ולבקש ממנו להגמיש את הגלים. יש לי שאלה באותו משפט. בואי ניקח הסיטואציה, זאת אומרת, אני יכולה להגיד לך מהמקום שאני יודעת, שהאמא כל הזמן טוענת שאבא חולה נפש. שנייה. רגע. עכשיו, אז אני היום דיברתי איתה ואמרתי לה, ניסית לדבר איתו? לבדוק אותו, איך אתם ביחד בעקבות הלימודים? ניסיתם איך לגשר ביניכם בלי שהילד אי אפשר לדבר איתו, אי אפשר לתקשר איתו. כי סביר להניח שהיא מדברת איתו, אותו הזמן מאשימה אותו. הוא לא רוצה לשמוע אותו. עכשיו, אם היא הייתה באה אליו ומשהו חכם לאן להיות ולחשוב ולהיות בבית שלך ישתות. מה דעתך שנשב יחד ונבדוק על מנת לעזור לילד שאצלי הוא מרגיש שאני מבטרת כל הזמן, הוא מרגיש שומרי, בוא נעשה איזשהו משהו, איזשהו קו מנחה בינינו. אז את אומרת בעצם שכל עוד אין שיחה בין ההורים, הסיטואציה עם הילד לא תתקבל. נכון. ואם לא רוצים לדבר בין שתיהם, אין בעיה. אבל היא צריכה להיות עם כללים ברורים בבית, ושכשהילד מדבר על הכללים שמה, היא אומרת לו שהם הכללים הברורים של אבא. ומה שהיא אומרת לו, אם אתה לא מסתדר עם הכללים או עם ההגבלות של אבא, שב איתו ותדבר איתו. עכשיו, האם צריכה לוותר לו על הכל? לא, ממש לא. ממש לא, לילד לא, קודם כל לילד לא נשמע כל. אני גם אמרתי לו שהוא חייב גבולות, הוא גם דורש גבולות, הוא חייב גבולות. וכמה הילד? 15. נו, נראה לך הגיוני שילד בן 15 לא יהיה לו גבולות? סליחה, אז אנחנו נמצאים, בדיוק בזמן, אז אמרתי נתן זמן, כי אחר כך כבר הוא השתין עלייך בקשת. נכון. אז זה הזמן שאת צריכה לעשות סדר. נכון. וכן את צריכה לתת לו גבולות, כי הוא מחפש את הגבולות, אם אין לו גבולות הוא מתפזר. ואני חושבת שזה שהיא לא נותנת לו גבולות, הוא יגיד וואי איזה כיף עם אימא? ממש לא. לא, הוא לא יגיד את זה. מה בגיל ההתבגרות שלך? לא, בגיל ההתבגרות שהוא רוצה, קודם כל אני רואה רבי תגיד. שם את דורת הבנייה, קודם כל. אוקיי? וזה בסדר, ככה אומרים להיות. אבל מה קורה? הורה לא שם לי גבולות, דותי מראה, אז אני אפקיד את דותי. היא מתרגשת, היא נהיית רגישה מזה, והיא תגיד כבר בתלך. אז זה הופך להיות מניפולטיבי. בוודאי? ולא מניפולטיבי, כי הילד מניפולטיבי. אוקיי? זה, דרך אגב, חשוב שתבינו את זה. לא, בנות, לא מניפולטיבי, כי הילד מניפולטיבי. לא.
מניפולטיבי כי זה עובד לו. זה מה שאומר, נכון? כי זה עובד לו. זה לא מרוע שהוא עושה, ממש לא. זה מניפולטיבי כי זה עובד. ושאני משלח את אחד זה משהו טוב, השני, בקיצור, הוא יודע איך בוודאי. סך הכל זה מראה על זה שהילד מאוד חזק. שיהיו מצחיקים, אוקיי? עכשיו הם צריכים לבדוק. וזה, אבל זו בעיה עם גבולות. אז עכשיו שמתי לכם את זה מאוד מאוד פשוט. אגב, מה הכלי שאנחנו רואים תכף אנחנו נראה? אבל מה איזה בעיות תהיה לו חוץ מהשמנה מהעוד? אז לא, דיברנו השמנה, בעיות שליטה, בעיות במערכות יחסים, קוצר הבנה בגבולות, אפשרות של גבולות דיפוזיים עם עצמו, במקום העבודה, הכל מותר לי, הכל אפשרי, יכול מאוד דחיינות, בצורה מאוד מאוד קשה. למה דחיינות? כי מישהו עושה בשבילי, מישהו עושה את כל העבודה בשבילי. מישהו עושה את כל העבודה. מה זאת אומרת דחיינות? דחיינות. מה, מילה תפילה? לא, לדחות דברים. ובאנגלית קוראים פרוקרסטיניישן. פרוקרסטיניישן זאת בעיה כשמנסים להחזיק בשתי קצוות לילד, הילד לא צריך לעשות כלום, מישהו עושה את זה בשביל העבודה. אמא שלי תעשה את העבודה, אבא שלי יעשה את העבודה, אמא שלי אני עושה בשקט, הם רבים ביניהם ואני עושה את מה שבאנו. אוקיי? אז למה שאני אעשה את הדברים? זה קורה הרבה לילדים יחידים. לילדים יחידנים קורה הרבה להם. הורים כבר עושים בשבילם את העבודה. דיפיוזים זה גבולות שהם לא ברורים. דיפיוז זה כשמשהו מטושטש. גבולות דיפיוזי זה גבולות מטושטשים. כאילו שהוא לא יודע להצביע לעצמו את הגבולות? בדיוק. נכון, אם אני לא למדתי מגיל מוקדם, האם לראות טלוויזיה מעבר לשעה 9 זה נכון או לא? אז אני לא למדתי. אז נכון, אני לא יכולה. כי אצל אמא שלי אמרה לי כן, היא אמרה לי שאבא שלי לא בסדר, אבא שלי אמר לי שאמא שלי לא בסדר, אוקיי? אבל אם האמא הייתה, לא יודעת בכלל נכון, אבל אם היא הייתה אומרת, אוקיי, אצל אמא שלי זה עד 11 בלילה, אצל אבא שלי זה עד 8, לכל אחד יש גבולות, גם לי יש גבולות, אז כשאני אגדל אני אקבע את הגבולות שלי. אוקיי? אני מבין גבולות, אני מבין את הגבולות, אבל אם אני לא מבין את הגבולות, כמה שיהיה לי גבול כל שבוע. על כל דבר, בדיוק שמתם לב, זה בדיוק הסגנון החשיבה. זה גם לגבי סמים, לגבי שתייה, כי אני לא יודע מה הגבול שלי. לא יודע מה הגבול שלי. אוקיי? וזה פשוט מדהים, יש לי ילד בטיפול, שיש שם בעיה מאוד גדולה בין הורים, וזה, יש שם קצת בעיה עם חסים, וזה שהמזל של הילד הזה שהוא גם מוקדם אליי. עם זאת, כיוון שיש לו מחלה של איזושהי בעיה של חלבון, בדבר הזה שתי ההורים מאוד מאוד... עוד פעם. יש לי ילד שאני מדברת בו, כבר שנתיים אצלי, שנתיים וקצת, והוא יש לו איזושהי בעיה שהם הורים שהם עוברים גירושים, הם אמרו גירושים מאוד קשים, בכלל יש שם סיפור מאוד קשה, נשאיר אותו להמשך. בסדר? וילד, זאת אומרת, הוא ילד עם המון גבולות אישיים, דרך אגב הוא המבוגר החיים גם מול ההורים שלו, בסדר? הוא הילד הכי קטן בבית. ולמה? כי יש לו מחלה של איזושהי בעיה בחלבון, אז יש המון דברים, המון מאכלים שהוא לא יכול לאכול. ובדבר הזה, שני ההורים שלו, ממש על הנקודה, אוקיי? לא משנה כמה הם רבים על זה, שזה יכול לסכן חיים, שניהם כמו בולדוזר. אז זה פשוט מדהים שהילד לא לוקח סמים, לא שותה, לא זולת, כי יש לו שמה גבולות כל כך ברורים שהוא יודע שלא עושים את זה. הוא יודע שלא עושים את זה. אוקיי? יש לו דברים אחרים, יש לו המון חרדות, הוא ילד המון חרדות בגלל הבעיות. אבל מצד שני, שמה יש לו גבול מאוד מדויק, למה? כי שתי ההורים שמה, לא משנה כמה הם רבים, שמה הם לא רבים, הם מסורחנים, לא ב100% ב5,000. אם זה לא אוכלים, לא אוכלים. אבא שלך אמר לך לא לאכול אוכל. והם משייכים אחד את השני, אבל כשמדובר על האוכל ועל השתייה ועל הזה, הוא שניהם, בולדוזרים על זה. אוקיי? אז לכן שם הילד, יש לו גבולות נורא ברורים, מאוד מאוד ברורים. תסתכלו עליכם, איפה שההורים היו מסורחנים בדעות, שם אנחנו לא רואים את הגבול. אבל אני אמא שלה,
אבל ואבא שלנו לא ציין, לא היה שם מישהו. הוא היה עושה לה עם העיניים, אם נגיד סתם דוגמא, היא גזימה, הוא חשב שזה, הוא היה עושה לה עם העיניים, הוא לא היה אומר מילה. אבל אני חושבת שזה נכון, כי הם לא התווכחו לידך. נכון, זה הייתה נקודה אחת. הוא פחד. זה לא משנה, גם בוא נאמר ככה, שהוא מפחד תחת מוות, קולו הייתה הסכמה. אוקיי? אז על זה אנחנו מדברים, דיברנו על כל זה, על היעדר תקשורת, דיברנו כבר על זה, אני לא רוצה לחזור. אוקיי. התפיסה של הייעוץ לפי הגישה המבנית, דיברנו על המבנה, שתי דברים מאוד מאוד חשובים. ההתערבות של היועץ היא אקטיבית, כל הזמן אקטיבית. זה לא פסיכולוג שיושב ומקשיב לבעיה וזורק שאלות. אנחנו בחלק המבני מאוד מאוד אקטיביים, ברמה של הדרכת הורים. אנחנו אפילו תכף אנחנו נראה את הטכניקות, הגענו את זה גם לחמם. מה, אתה נותן שזה ככה? אנחנו רוצים לראות כל הזמן אינטראקציות. אנחנו אקטיביים, כאילו אנחנו מארחים אותם בסלון שלנו, אוקיי? אנחנו מארחים אותם בסלון, אבל הם הכניסו אותנו למשפחה שלהם. אנחנו חלק בזמן שאנחנו שמה, אנחנו אקטיביים כל הזמן. זו סיבה שאני כל כך אוהבת את המבנית. יש כמה דברים קצת הנחיות, כאילו קצת קנטיקות, אז אני משם לוקחת קצת את הנרטיבי, קצת את הרגשי, קצת את סטיה, קצת אוקיי? אבל הבסיס, אני מאוד אוהבת שהיועץ הוא חלק אינטגרלי, אני לא מקפלת, אני שמה, באו אליי כדי לקבל עזרה בדבר הזה, אוקיי? ושם על מה אנחנו מסתכלים? זה אתם צריכים כבר להגיד הרבה, על מה הדברים שאנחנו מסתכלים בו? תתי מערכות אנחנו מחפשים את זה, את האינטראקציות האלה במשולשים. אנחנו מחפשים. ואז דרך התתי מערכות במשולשים, מה אנחנו מחפשים? דיברנו על זה עכשיו. גבולות. בדיוק. לראות איפה כל אחד, וזה לא משנה מה הבעיה. אנחנו מחפשים כל הזמן, האם הגבולות מופרים, האם התתי מערכות עובדים כמו שצריך, האם מערכת החיות של האחים עובדת, ואז אנחנו נראה את הזוגיות שלהם, את החברות שלהם, אלה הדברים שאנחנו מחפשים. אוקיי? הדבר השני, אנחנו מתבוננים כל הזמן. למה? זה הרגע, אנחנו נעשה את הסדרה, אנחנו מדברים לפני מיטה, ואז אנחנו אפילו מחממים טיפה ושותקים. ואז מה אנחנו מחפשים לראות? לתת להם להתבטא. את האינטראקציה. כי זה פשוט מדהים, בהתחלה כולם יבואו. כולם נורא טובים, נורא חמודים. גם הילד שבא שלנו. כזה שלא בא, אבל הוא יושב, כי אמרו לו להתנהג יפה. דיר בלבום, תהיה יפה. נכון? אז ככה הם באים. והם יושבים. זה כמו אח הגדול. כמה זמן לוקח להם לא לשים לב שיש מצלמות? שבוע. זה הכל. אז להם זה כך בדיוק אותו דבר. פעמיים, זהו נגמר. הכפפות ירדו ומתחילים שמה לשים את הכל. לפעמים אפילו באותה פגישה. בהתחלה זה, מי מדבר ראשון אתם יודעים? האמא. לא. האמא. מי שפנה אליהם. לפעמים זה אבא. אוקיי, בדרך כלל למה אני שואלת את זה? כי תמיד לא יגידו האמא, אבל זה לא נכון. לפעמים זה אבא שלו. ויש לנו גם בעיה מגדרית שאנחנו מדבר ראשון כי הוא מתחיל אותי, אנחנו אומרים לא. לא, אני תמיד שואלת, ספרו לי עליהם. מי שמדבר ראשון זה זה שרצה להגיע אלינו. זה שרצה להגיע אלינו. וזה שרואה במה שקורה בבית בעיה. זה לא אומר שהיתר רואה בזה בעיה. קרה פעם שילד רצה לבוא אליי? בטח. כאילו עם ההורים שהוא... הילד הזה שדיברתי איתכם קודם בבעיה, האבא בא עם בעיה שלו. הוא לא ילד. לא, הילד שדיברתי על הנער עם הבעיות החלבון. אוקיי? מי שהגיע ראשון זה היה האבא בעניין הזוגי. וכשהילד שמע שהוא הולך למטפלת, הילד ביקש מהאבא, אני רוצה ללכת גם. הילד היה בן 13. בן 13. אוקיי? הוא ביקש. היום הוא אמר לאבא שלו, לא מעניין אותי, ראית מה שמעת, אני אשת כ5, לא מעניין אותי, אני ב-15, 18, אני עד אחרי הצבא אני אצל לינדה. אני מתגייס איתה.
ואני מתגלגלת איתה. ויש לנו כבר מערכת יחסים מאוד מאוד טובה, אנחנו מדברים הרבה פעמים על בנות וזה וזה, צריך מערכת, אין תת מערכת הורית שמה, ואין תת מערכת זוגית שמה. יש אבא שכנגד אימא, ואימא שנעלמת. אז מאוד מאוד קשה לילד, אז הוא לקח אותי, האם זה נכון? לא תמיד. אבל הילד הזה מבחינה רגשית היה צריך, אז היה או אני או שייכנס פנימה, ואז אני כל הזמן מזכירה לו את הגבולות. אני זאת שמזכירה לו את הגבולות, כי הוא לא הילד שלי, לא אני קובעת בשבילו, אז אני מזכירה לו את הגבולות. אוקיי? אז גם פה צריך לדעת איך... אבל איך את יודעת מה הגבולות של אותו ילד ספציפי? הגבולות שלי. אוקיי. אתה לא יכול לבוא אליי ולספר לי דברים כאילו אני אימא שלך. אוקיי, אז אנחנו הבנו שתפיסת היועץ מאוד אקטיבית אבל מאוד מתבוננת, אנחנו כל הזמן בודקים, כשמתחילים לדבר אנחנו מסתכלים, דרך אגב אני אומרת לכם עכשיו, לא חשוב על מה מדברים מבחינת התיאוריה המחמדה, לא חשוב לנו על מה מדברים, אנחנו רוצים לראות הפרצופים שלהם, הפרצופים שעושים אחד לשני, הפרצופים שהילדים עושים ביניהם, הפרצופים שאתם מכירים את זה שהאישה מדברת, מדבר ככה, או כשהוא מדבר והיא, גם אני לא רואה אותם, הם שקופים, אוקיי? והילד כאילו, כשהיא מדברת על משהו ועושה, יאללה, אם הם לא מדברים, אני חושבת שאני לא שומעת, כן? אז, ואני בדרך כלל גם אומרת את זה, בהתבוננות בעיקרם, וואלה, הייתם יכולים לנצח בפנטומים, אוקיי? כזה. ואני עושה את הפרצופים, והם צוחקים על זה, אוקיי, אוקיי? זאת אומרת, מאוד מאוד חשוב. ומה הם העקרונות של הטיפול עצמו? כי אנחנו כבר צללנו בתוך הטיפול. אנחנו מתייחסים אל השלם. למה זה תתי מערכות? למה זה גבולות? למה זה כל מה שקשור להתנהגויות בין תתי המערכות? אנחנו רוצים לראות שהשלם עובד. אתם זוכרים שבשיעור הראשון דיברנו על התיאוריה הפונקציונליסטית? האם מישהו זוכר את זה? הייתם צריכים להגיד בוודאי, אני לא אשאל אותם, לא, אז התיאוריה הפונקציונליסטית היא זאת שאומרת שהמערכת, כאילו התרבות שלנו, מבחינה סוציולוגית, מבחינה חברתית, אנחנו עובדים כמו גוף האדם. האם גוף האדם יכול לפעול בלי מוח? לא. בלי לב? לא. בלי מערכת עיכול? לא. בלי דם? בלי יד. זאת אומרת, אפשר בלי יד, אבל זה יהיה לא ב100% פונקציונלי. אז התיאוריה הפונקציונליסטית אומרת שכל החלקים, זה העניין של הסינרגיה, שכל החלקים עומדים בצורה הנכונה ביותר כשהם עומדים יחד. זה הרעיון תכלס של הגישה המבנית. הרעיון הוא מבוסס על התיאוריה הפונקציונליסטית, כדי שהמשפחה תעבוד בצורה הטובה ביותר, היא אמורה לעבוד כמערכת שלמה. יש לנו הורים שהם אלה שמפעילים, אוקיי, שעושים את הדברים, יש הילדים, לכל אחד יש את התפקיד שלו, כדי שהמקום הזה יעבוד כמו שצריך, כולם צריכים לתפקד בצורה נכונה. אם כולם מתפקדים בצורה הטובה ביותר, אז כמו בוועדה, אנחנו לא יודעים, לא צריכים, לא כאלה, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים לעבוד בצורה כזאת. אז זה הרעיון של התייחסות אל השלם. אנחנו רוצים לראות שכל תתי המערכות עובדות. ושוב, אם יש בעיה במערכת הזוגית במה נטפל, קודם כל במערכת הזוגית, ולא נבקש מהם לבוא עם הילדים. קודם כל ניתן להם איזה 2-3 פגישות, 4 פגישות בזוגיות. ומתוך הזוגיות גם ניתן להם שיעורי בית או כלים להדרכה הורית, אוקיי? כי הם הרי באו במשפחה. אז אנחנו נעזור להם, אם אנחנו זיהינו אחרי פעמיים, שהבעיה הזוגית יש להם גבולות ביניהם, שצורת הדיבור ביניהם לא טובה ונכונה, נשנה אותם, נשנה להם, נעשה רפריימינג, נשנה את הנרטיב שלהם, את צורת הדיבור שלהם, את צורת הדיבור מול הילדים, ניתן להם, אתם זוכרים שאמרתי לכם את תרגיל כוס המים, כשאנחנו רואים שמישהו אחרי אחד
צועק עד השמיים להגיד לו, אתה רוצה כוס מים מאמי? אוקיי? זאת אומרת, לעצור אותו שנייה. בוא נראה, רגע, בוא אל תהיה אוקיי? רגע, אינדה, את מדברת על העניין הזה עם ההורים, לעבוד על הזוגיות שלהם, שהם רוצים לעבוד משפחתי? הם באו לעינינו משפחתי, יש בעיה עם אחים שלהם, בעיה עם כזה, או שאנחנו מקבלים זוג. אבל אנחנו רואים, למשל יש לי כזה זוג בתל אביב, הם באו אליי כבעיה זוגית, וכאן באו אליי כבעיה מינית. היא רוצה מאוד, הוא לא רוצה, אוקיי? זאת אומרת, זה כנגד כל מה שחושבים. יש לי הרבה כאלה בקליניקה, היא מאוד מאוד מינית, והוא פחות. עכשיו, שניהם נראים ממש טוב, הוא ממש חתיך, זאת אומרת, אם אני צריכה לראות ביניהם, הוא חתיך על. הבחור הוא חתיך ממש ממש ממש. עכשיו, ניתן לחשוב שאולי הוא הולך עם מישהי אחרת, נכון? לא. הוא פשוט באמת לא מיני, או הוא יותר עסוק בדברים אחרים, ברוח, בעבודה, ופחות בחלק המיני. ומה? והוא כבר לא נמשך עליה גם. הוא כן נמשך, אבל הוא נמצא כרגע במסע אישי, הוא אף פעם לא כזה. זאת אומרת, הוא גם אף פעם לא היה מי יודע מה מיני. לא יהיה גשדני, אוקיי? בדרך כלל. ואיך ההתחלה מהעניין מיני. אחרי זה תוך כדי דברנו בכלל על הזוגי, הבנו שלא קשור למיניות, קשור לזוגיות. בתוך כדי הזוגיות ראיתי עד כמה יש המון המון בעיות עם הילדים, במיוחד עם הבן הקטן. אין גבולות שם בכלל. ואז אמרתי, רגע, טוב, שאלתי אותם, האם אתם רוצים להמשיך לטפל מי? זוגי, או שנדבר על זה מערכתית, משפחתית. והדברים התחילו להשתנות כשהתחלנו לטפל בזה משפחתית. אוקיי, התחלנו עם הדרכות הורים. האם הילדים הגיעו? לא הגיעו אלינו אף פעם, אבל הם הביאו אליי את הסיפורים שקרו השבוע, ואנחנו כתבנו דרך אגב בצורה נהדרת, זה של אדלר, לכתוב ממש את הסיפור. אמא אמרה, לך להתקלח. הילד איתן אמר, אני לא רוצה. אבא אמר, ממש אנחנו עושים כאילו כמו מחזה, אבא. לא, אם הוא לא רוצה, אז לא צריך. אמא, נקודותיים. אבל למה אתה אומר ככה? אתה לא רואה שככה אתה אומר... ילד? לא, אנחנו עושים את זה להורים. ואז כשהוא, ואני לא חושבת, תזכרו בדיוק מה שהיה, תשמעו לי סיפורים. ואז כשהם קוראים, אנחנו לא צריכים לעשות יותר מדי. כשהוא קרא, הוא עשה... לא מה? ואתה בעצם משכתבת את התסריט שקורה בבית. הרי יש תסריטים. אבל את כותבת את זה על דף או על לוח מחשית? יש בבית, יש לוח מחשית, מתי את עושה את הדבר? אנחנו מדברים איתי על בעיה מסוימת. ואני בסעד סיטואציה שאני יכולה להוכיח את בסיטואציה הזו משמיעה. אני שומעת שהיא כועסת על זה, שהיא שולחת אותו להתקלח, ואבא אומר לו וזה. ואני אומרת, בוא נראה באמת שיגידו מה היה שם. אוקיי? ואז כשהיא התחילה לספר, אני מדברת על שניהם. טוב, תגיד לי על הסיטואציה. ואני כותבת להם, מה משודע? רגע, ואני נותנת ככה, אני הולכת, אני כותבת, אני מגיעה את השולחן, אני כותבת, ממש, זה, לא, מה אמרת בדיוק? היא זוכרת, בואו ננסה לזכור. תמיד מישהו אחד, במיוחד זה שמעצבן, אוכל מילה במילה. אוקיי? זה כתוב. הייתי צריך. אני עושה לו. מה אתה אומר? מה הוא מבין עכשיו איתן? בסופו של דבר אמרתי, בסופו של דבר, מה רציתם? בעצם זה סוג של מראה. זה רק מה? זה שיקול. כשאנחנו כותבים את הסוגיה, את התסריט, אנחנו משקפים ממש מה שהיה. וכשאנחנו עושים את זה כתסריט, זה של אדלר, דרך אגב, זה לא כלי שלי, זה כלי טיפולי נפלא, אוקיי? כדי להראות להורים את הדינמיקה שלהם בסיטואציות מסוימות. בדרך התסריט, אנחנו מבינים את הסיטואציה. אם אין שם גבול, אנחנו מבינים מה היה שם. צריך להבין. אם רק אם אחד הכלים זה לתקן לפעמים את התסריט? אנחנו מתקנים את התסריט. אנחנו מתקנים, זה החלק הראשון. ואז אני לוקחת את אותו תסריט, ואני שואלת אותם, איך לדעתכם יכולתם להתנהג אחרת? בואו נכתוב תסריט חדש. ואני לא מתנצלת, אני כותבת. אמא,
לך להתקלח. אבא, תקשיב לאמא. ואני אומרת להם, תגידו לי כל מיני דברים, מה שבא לכם. אז אני מעבירה להם את התסריט. כל התסריט הביתה, ותגידו, מכל התסריט הזה, מה אתם רוצים לעשות? אני לא קובעת את התסריט שלכם. אבל האם אתם יכולים לעשות את אותו התסריט? כי בסופו של דבר מה רציתם? שלאיתן יהיה יותר קל להתקלח, יהיה לו יותר קל להיות בגבולות, יהיה לו יותר קל להיות בשעות. הפכתי את הבית הזה עם טקסים שלא היו לנו לפני כן, עם סנכרון ביניהם, וזה פשוט מדהים שהם כבר 4 שבועות באים אליי. מי יודע מה? דברים שבשגרה בקטנה. בהתחלה, כל שבוע, זאת שעבדה המזכירה של הקליניקה, היא אומרת לי, הגיעו עצבי רועש. והמזל שרק אני עובדת בשעה כזאת, ושהם באים, כי הם צורכים עד השמיים, ואני נותנת, למה? כי מה אני עושה? אני מתבוננת, ואני אקטיבי, לפעמים אני מה זה מענייתי. אני מחממת אותה, לפעמים מחממת אותו. חייבת אותה חמודה, אבל אני מענייתי, חבל על זה. אבל ככה אני מוציאה את הדברים, ואז התחלתי להוציא את הסרטים. אז התחלנו מיני, והיום אני עובדת איתה משפחתי, וחזרתי לזוגי, ועכשיו אנחנו חוזרים תמיד. כי אחרי שטיפלנו במערכת, אנחנו יכולים לטפל בנישה. הבנתם את זה? רגע, הנה יש לי שאלה. כן, אבל בדרך כלל, שנייה רגע, אם אנחנו רק התחלנו בנישות פחות חשק, פחות זה וזה, והם הגיעו מידי, את צודקת. אבל כשכבר המערכת לא עובדת, הנישה לא עובדת. הנישה לא עובדת. כי זה לא שלם. בדיוק, אז אנחנו צריכים להפוך את ההתייחסות לשלם, ניתן פתרונות בשלם, וכשסיימנו לתת פתרונות בשלם, כל הנישות יתחילו לעבוד. אגב, הוא כל הזמן טען שהיא לא עושה שום דבר, היא התחילה ללמוד בצ'אטה, היא הלכה לרקוד בצ'אטה, הוא עושה NLP, כשהיא לא עושה NLP, כאילו היא לא מתעניינת בשום דבר, אוקיי? היא עשתה NLP בשבילך, אבל היא לא מתה, היא אוהבת את העניין הזה, נחמד לה. אבל זה לא מה שהיא רוצה לעשות, ריקודים כן, אז היא הלכה לעשות את זה, והוא מבסוט ממנה, ועכשיו הוא רואה אותה יותר מושכת, יותר זה, והיא אומרת, שמי, השבוע היא עדיין איתן, היא כוסית אשתי. אני לא אמרתי את זה, אני נגדך, אני חושב כמוך, אבל אני יודע, חיסיון מטפל מטובל, לא נעים להגיד כוסית עליה, על שהיא צודק, ושאתה צודק, היא עובדת אחת על זה. אבל עכשיו אפשר כבר לדבר איתה מיניות. האם בחודשים האלה יכולתי לדבר איתה מיניות? היה להם כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה כעסים אחד על השני, שאיך אפשר לעבוד עם זה? אגב, הוא גונן עליה, אצלו הכל מותר, אוקיי? והיא שמה לו גבולות, היא דווקא הייתה צודקת במיליון אחוז בכל הדברים, אבל הוא כל הזמן ויתר, כי הוא מגיע מאוחר, הוא מגיע זה. כשהלכנו לעבוד איתו בבית, שם הוא היה מוגבל על הכל הייתה הגבלה. אז אני אתן לילד שלי שהוא לא לסבול כמוני. אתם מבינים את זה? אנחנו בודקים את זה, אנחנו רואים את זה, אנחנו ממש רואים את הגבולות האלה. אם הגבולות שם היו נוקשים, אז אני פה אעשה גבולות בפיוזים. למה? כי קצוות לא עובדות. לא עובדות. אני אוהבת את ההורה שאומר, בוא'נה, אני לא תמיד יודע מה הגבול שאני צריך לטפל. זה ההורה שאני אוהבת. אוקיי? למה? כי הוא לרגע חושב, לרגע עוצר ואומר, אני לא יודע. זה בסדר. אני בודק תוך כדי. אבל האם אתה בודק תוך כדי כל יום, או אני מנסה משהו, מתמיד, בודק את זה לאורך זמן, אם זה עובד לי נהדר, אם זה לא עובד לי, נשנה טיפה, נשנה עוד משהו, אוקיי? ככה אנחנו עובדים בגבולות. הדבר השני זה שינוי מבני במשפחה, תורם לשינויים פנימיים. זאת אומרת, אם יש משולש ששולט על הבית, אנחנו צריכים לפרק את המשולש הזה. אם הילדים ואבא הולכים כל הזמן נגד האמא או צוחקים על האמא, שהיא מפוזרת והיא מגיעה מאוחר והיא עושה ככה ואיזה בלגניסטית אמא, וואי, שאבא חושב שזה נורא חמוד, לא חמוד בכלל. לא חמוד בכלל, אין, לא חמוד. לא צוחקים על אמא, נקודה. לא צוחקים על אבא, נקודה. צוחקים עם אמא, צוחקים עם אבא.
לא על אמא, לא על אבא. לא צוחקים על הילד, טוב, מה נעשה? אורי, הוא תמיד כזה צ'פצ'ולו. לא, הוא לא צ'פצ'ולו! הוא לא צ'פצ'ולו! ושאומרו צ'פצ'ול. לא, הוא לא צ'פצ'ולו, הוא... הם צ'פצ'ולים. הוא יותר התנהגותי, אוקיי? אבל הוא לא צ'פצ'ולו. למה? כי הילד כבר נכנס לתוך הנישה הזאת. הילד כבר נכנס לתוך הנישה, והוא לא צריך לקחת אחריות על הצ'פצ'וליות שלו. אוקיי? השבוע אני חייבת להגיד, הבת שלי אגב, שנה, גם, היפרית, לא יודעת, אני קוראת את הצ'פצ'ולה זה כזה, צ'פצ'ולה זה חמוד. כן, זהו, זה חמוד. זה לא. מה זה צ'פצ'ולה? כשהילד צ'פצ'ולו, והאח שלו לא צ'פצ'ולו, זה לא חמוד. ממש לא חמוד הצ'פצ'ולה. נכון, צ'פצ'ולה, יש כזאת איזה. אז הבת שלי, היא תמיד הורסת דברים, והיא תמיד איזה, והיא קוראת לגדולה, והיא מתעצבנת וזה וזה. היה איזה משהו שבעלי אמר לי שהטלפון הישן שלו שהוא נשבר. הוא עבד, אבל הוא רואה כזה, הוא נשבר. הוא אמר לי, כן, רוני עשתה את זה, משהו כזה. אמרנו לו, אתה בטוח שזה רוני? דיברנו על זה שישר מאשימים תמיד את ה... זה אייבי, דרך אגב, הצ'פצ'ולו זה אייבי. ומה מסתבר? ואז רגע, שנייה, לא, בעצם אולי זאת יריד, יריד אותה גדולה. אתה רואה, אל תאשים ישר את רוני, כי זה לא פייר, כאילו, אתה ישר, כי היא זאתי שתמיד, כאילו, בסוף מתברר שזאת הגדולה בכלל, הוא ניסה להיזכר, רגע, מי הביאה לי? זאת הייתה יריד. אתה רואה? לא, כאילו, וזה בדיוק העניין, כשאנחנו מתייגים אחד מהילדים, או אחד מההורים, בצורה מסוימת, זה נדבק לו עד מוות. אוקיי? עד כל החיים. אחד, אני לא צריכה לדבר עליי שאת קלאנזית, וההשוואה אליה. אוקיי, את רוצה להגיד שאת קלאנזית? כן, זה לא לגיטימציה? גם את אני משתמשת בזה, אבל לא הרבה, אבל כן, מעניין אותי כאילו אם זה... תראי, בוא נאמר ככה, כשאת רואה את עצמך, באה להגיד, וואי, את קלאנזית כמו אמא, תעצרי. מה קרה ומה אני יכולה לעזור לך? נפל לך משהו, צריכה עזרה ממני? זהו. היא חלק מהפתרון, לא חלק מהבעיה. תזכרו את זה. למשל, שלמת כמו אמא. תלוי, למשל להגיד וואי, את חכמה כמו אמא? לא. את חכמה. לא להשוות לאף אחד. אנחנו לא משווים. צריך לדעת לפעמים לעצור את הדיבור. זה לא כאילו וואלה, את חכמה, זה מהצד שלנו במשפחה, כי ההורים וכל המשפחה הוא סמל. כולם, איזה מזל שאתה אימא, אם הייתי לתת עליו, הייתה הבלית. ויש כאלה שלא תחשבו שלא אומרים את הדברים האלה. אבל זה בצורה קצת יותר יפה. את חכמה, כמו הצד שלנו במשפחה. מה, הסבתות העיראקיות, גם. חוכמה מהם, היופי מהם, הכל. לא, מרוקאית, את כאילו יפה, זה טוב שיצאת גם, השכל טוב שיצאת על אבא שלו. משפחת בראו. כן, שהוא אשכנזי טוב שיצאת על אבא. מרוקאית, סתומה, יפה, אבל לפחות חכמה כמו אבא אשכנזי. איזה רע היה אם היא הייתה יוצא חכמה כמו המרוקאית ויפה כמו אשכנזי. אוי ואבוד. איזה מזל שאתה, ואתם חושבים שלא שמעתם לי כאלה? אני תמיד מספרת את זה, not related, שכשעליתי לארץ, וזה בנישואים הראשונים, חתנתי עם בחור יווני, והיווני כהאור, ממש כהאור, והיה נראה מבוגר, ולסבתא שלי, אשכנזייה, כאילו של פעם, אישה יפהפייה, לא אמרתי לה, התחתנתי לזה, היא חינכה, היא לא הייתה כאילו לא הייתה גזענית. אבל היא חייכה וזה, אחרי זה שאלה, אמרנו יווני. היה רק טורקי, כאילו זה, בסדר, זה סביר. זה לא סביר. סביר. לא אמרה מילה. ואז הכרתי את הבעל שלי, השני שלו, הוא היה טורקי.
חצי טורקי, חצי קפקז. לא, אז היה חצי טורקי, חצי קפקז, אבל חיצונית היה לבן. וכשהכרתי בעין שיער ארוך, היה נראה מאוד ארגנטינאי בעין של החוט, אחרי זה הוא נראה מגיל, אבל כשהכרתי בעין שיער ארוך, והיה מאוד לבן, היה נראה בול צ'אק נוריס. צ'אק נוריס כשהיה צעיר, בול. הוא היה גם כפיל שלו, שהיה פה בארץ מחץ רגע. ואז אמרתי לה, סבתא שלי, אני מתחתנת, והיא ראתה אותו וזה. היא באה אליי ואומרת לי, לא זה יופי לנו, סוף לקחת חצי שלה. זה לא נגמר סוף. היא לא סבתא, הוא חצי טורקי, חצי. לא רואים. אמרתי, הסבתא, מה זה? אם אחדות איתו, רואים, לא זה, עם הבאים, הכל טוב. אוקיי? אז זה סתם היה עניין של... אנחנו אומרים דברים כאלה. אני רוצה להגיד לכם אפילו יותר מזה. אני גדלתי בארגנטינה. אני חשבתי שהיהודים המזרחים הם יותר גרוע מגויים. למה? כי ככה יש רק בבית. ככה גדלנו. זאת אומרת, עדיף שתתחתני עם גוי ולא עם מזרחים. אוקיי? כשאני הייתי ילדה קטנה, היו שדאגו לזה. היו סודות שדאגו לזה. אז ההורים שלי לא היו צריכים לעשות את העבודה. אוקיי? אם אני התחתנתי, רק עם מזרחים. אז אבל... לא, בכלל לא ארגנטינאים. כן, ארגנטינאים זה מכה שלא כולו לשפת. אפילו על הקולומביאנים אתם מתמסים, הקולומביאנים... מה זה אפילו, אנחנו הכי הרבה על מתמסים. אומרים על הארגנטינאים שכשיש רעמים הם מחייכים לשמיים, למה? כי אלוהים הם מה? כי חושבים שאלוהים עושה להם תמונה עם פלאש. כזה. אוקיי, אז החלק השלישי זה אנחנו שינוי בבני זוג, שינוי מבני, שינוי גבולות, תתי מערכות ויחסי גומלין. שימו לב, זה מרכז לנו את כל הרעיון של הייעוץ המבני. אנחנו בודקים את הדברים האלה, בודקים שיש גבולות, בודקים את היחסי גומלין בין האחים, בין הילד הקטן להורה, בין הילד הקטן לאמא. האם יש שם ילד הורי? האם יש שם הורה ילדי? האם יש שם אחים עם המון מריבות ביניהם, עם המון כעסים ביניהם? אנחנו בודקים את זה. כשזה שתי ילדים זה פחות בעייתי, כשזה 3-4 ילדים זה יותר בעייתי. אבל זה כל מה שאת אמרת שפתרונות. כן, כן. והפתרונות זה בסך הכל לשנות משהו אחד, אנחנו משנים משהו קטן, ולא כל שבוע נותנים עוד משהו לשנות. נותנים איזשהו משהו מאוד קטן. העניין, דרך אגב, התסריט עובד נפלא. הרבה פעמים אני נותנת את התסריט לילדים. וכשהילדים אומרים את התסריט, הם אומרים איך הם שומעים את התסריט. ואז אנחנו שומעים את האמא, אבל זה לא היה ככה. אז אני אומרת, אמא, אני מדברת עכשיו עם אורי, לא איתך. אוקיי? לא איתך. טוב, את רואה שהיא רוצה פשוט להרוג אותי. ואחרי זה אמרה, אבל את נודעת, כרגע, אני לקחת את המשפט. כרגע, הילדים יודעים שאני זאת שם עושה את זה. ואז אני מדברת על הגבולות שלהם, של להבין שכשאני מתערבת, מותר כי הילדים מבינים את זה. הם לא, זה קטע, הם לא. ההורים לא, מישהו עושה להם נו, אבל הילדים מבינים שמישהו מה עשה? לקח כמה שעות, גרתה, כי אותה מבוגר, נכון? כן, יש מישהו שמנהל את זה. מישהו מנהל, כי בבית אין אף אחד שמנהל את זה. כשיש את כל זה, אין אימונים. לא מנהלים מערכות. אוקיי? תחשבו על בית ספר, שילדים עושים מה שבא להם, המורים יכולים לקבל מכות מילדים, המנהלת מסתלבטת, כאילו מסתלבטת היא מעשנת נרגילה לילדים בחוץ. תחשבו מה קורה בבית ספר כזה. ילד אחד שקצת יותר קטנה, ייקח את התפקיד של המנהל. שתדעו לכם. קראתם את הספר זבוב, איך קוראים זה? לא יש זבוב, בעל זבוב. בבעל זבוב אנחנו רואים את זה קבוצת ילדים שמגיעים לאי, והילדים הם אלה שצריכים ממש לבדוק במקום, יש מי שיעשה את זה בשבילם. מישהו לוקח את השליטה, מישהו הרע, מישהו הטוב. יש תפקידים, כל אחד לוקח תפקיד. אוקיי? כי מקום צריך
היררכיה, מקום צריך מבנה, בכאוס זה לא עובד, אוקיי? אז המטפל מצטרף למשפחה ויוצר שינוי בהווה, את זה כבר הבנו, אנחנו עושים שינויים היום, כל פעם לוקחים תסריט, לוקחים התנהגות, לוקחים גבול, לוקחים נושא, לא לוקחים את כל הנושאים, לוקחים למשל איתם התחלתי עם הקימה, להקים ילד, לוקחים את הדברים שהם המאתגרים, איתם אנחנו יכולים להתחיל, ואפשר להתחיל גם מדברים פשוטים, כמו הגבלת מסכים, הגבלת זמני טלוויזיה, אנחנו לא משתמשים במילים האלה, שם אני מצרפת את הגישה הנרטיבית ורפריימינג, ואז אנחנו אומרים, אתה לא רואה טלוויזיה, אלא אנחנו רואים אני תמיד שואלת, תגידי לי את התוכנית שהוא אוהב, ואז אוקיי, אנחנו מסיימים לראות את זה ומפסיקים. כי לא רואים טלוויזיה, לא. אנחנו רואים על זה. לאחר מכן אנחנו עושים מכך, אנחנו נותנים לילד תסריט. אבל אני רוצה לראות, אבל אז מחר. מוחרתיים אתה רוצה לראות עוד משהו, אז אנחנו לא נראה את זה, וקודם נעשה את זה, ואז תראה את זה. אנחנו בונים את זה. זה מדהים היום. מה? מנהלת הילד באופן... אנחנו רואים באיזשהו מקום. נכון. ועוד משהו אחד קורה לזה. איפוק. כאילו, זה איפוק. גם אנחנו קורא את זה, שימו לב מה אמרתי. לא. זה לא רק גבול. לא, אמרתי, אני פשוט מסיים לראות את התוכנית הזאת. אני חושבת כבוד הילד. הרבה פעמים באמצע אנחנו אומרים, זה הולך להתקדם, באמצע תוכנית. אם עכשיו היא נותנים, את עכשיו רואה את האח הגדול, אני לא יודעת כמה את רואה את האח הגדול. ואני אומרים לך, לא משנה, הפעם. ואני אומרים לך עכשיו באמצע, לך תקומי לעשות... כן, אבל אם נגיד, יש לי שאלה. אני לא בטוחה מישהו. יש לי שאלה, אם נגיד, סתם, הם ראו, זה קורה לי גם בבית, בסדר? הם ראו תוכנית, ואז הם כאילו, אמרתי להם, אנחנו לא ממשיכים לעוד פרק, וזה המשיך אוטומטית, והם המשיכו, הם לא עצרו. לא, אז אנחנו... אז זה בסדר שאני נמצאת באמצע. לא. בוא להגיד את זה לפני כן, ואת צריכה להיות עם היד על הדופן. אם הם לא ידעו לראות והם לא ידעו לפני כן, תני להם לראות את זה, ואת אומרת, כשזה יסתיים, אנחנו הולכים. לא, אמרתי לפני, כשהם ראו את הפרק, אמרתי שהפרק מסתיים, אנחנו עולים להתקדם, ואז הם המשיכו לפרק הבא. אז קודם כל, את יודעת מה את עושה, את משנה את ההגדרות בנטפליקס. קודם כל, בסדר. שלא יהיה המשכיות, אוקיי? מה אפשר לשנות? פשוט גיליתי עולם. אני גם רגע, תעצמו הכל. זה זה הדבר הכי חשוב שנכון. נכון. אני בשוק עכשיו מה שאת אומרת לי, כי אני נראית חושי בדולות. אני יודעת? די, בוודאי. עוצרים את זה שם בהגדרות, שאת אומרת שלא יותר, למרות שמצד שני, אני רוצה שהם ידעו, ושהם יבינו, שאם אמרתי, אתה יודע, בסדר, אבל האם שידעו כי את רוצה שהם ידעו, או שאת מעדיפה שהם יותר קל. רגע, אבל... תראי, בדרך כלל, אם אני אומרת... אם אני דווקא מתחברת למשהו, אם היא עדכנה, העניין הזה של העדכן בשביל לא לקטוע אותם באמצע, אני לא יכולה לסבול הורים שעושים את זה. אבל היא עדכנה אותם כבר לפני, שאני אמרה, אני מסיים את אבל היא הפרק. כבר באמצע. לא, הבעיה היא שלה, היא רוצה שזה יהיה. אני יחד. עליה. קיצר, את אומרת, הם לא... באיזה שעה נגמר? לא, שמתם לב מה אור? זה לא עניין של בכוונה או לא, אני לא חושבת שהיא... רגע, זה בכוונה. מה אמרה אור? ברגע שאני מבקשת משהו, שאני אתבקש את זה. דרך אגב, בדרך כלל זה עובד איתם. מאוד שנייה. כי את כבר מה אמרת אתה שאל אותי? שהתחלתי את איתו. אותם ואמרת... כאילו היא אמרה לו... זה כאילו לבוא ולהכשיל אותם מראש כשאת לא באה ועוצרת להם את זה כשזה נגמר. כאילו, זה כאילו לבוא להכשיל אותם מראש כשאת מצפה מהם לעצור בדיוק את זה, כי זה תלוי בגיל הילד. זה תלוי בגיל הילד. זהו, ברור. זה תלוי בגיל. זאת אומרת טוב, זאת אומרת. 13 ומעלה, נכון. עד גיל 13 מאוד קשה להם, ובגיל 13 צריך שיהיה לו, גם 13 זאת תגובה. בוא נאמר, רצון עז להקשיב לאמא. בדיוק. שהוא ראה כבר 3 שעות, הוא כבר... עוד דחיית ציפוקים שהם קטנים, הם אין להם דחיית ציפוקים, יש את המרשמלו הזה שהם לוקחים. באופן כללי, מאוד קשה לילד לשים לעצמו את הגבול. בשביל זה אנחנו שם. זה לא אירוע, שנייה. אני רוצה להקשיב לזה שנייה.
שנייה, אני לא אומרת שאין לנו שוטר, אוקיי? אבל אנחנו לא אמורים להיות שוטרים. אנחנו אמורים להיות עם יד על הדופק. אם אנחנו יודעים שזה נגמר, איך שזה נגמר, אנחנו מגיעים. ומכבים. טוב, נגיד. או אנחנו רואים בחוץ, מרחוק, ידעו לסגור. כי אם תתחילו לראות, אנחנו יכולים להגיד את זה, כי אם תתחילו לראות במקום ללכת לסגור. אוקיי? ואז אנחנו בסדר, אבל אנחנו צריכים להיות עם יד על הדופק. כשהתחילו לראות, זהו, עבוד עד סוף הפרק. אבל אתה גם מצפה עדיין מהפרק. אני גם אוקיי? אני רואה הבת שלי בת 3, הייתה אחריות, אבל אמרתי לה, היא רצתה לפני המקלחת לצייר בלוח. אז אמרתי לה, אוקיי, יאללה, תקשיבי, כמה זמן את רוצה? עכשיו, אני לא מבינה בכלל דקות, כמה דקות את רוצה? 10, 5, 10. אמרתי לה, אין בעיה, תקשיבי, תראי אותי, אני שמה עכשיו שעון 10 דקות, הראיתי לה 1-0. אמרתי לה, זה 10 דקות, שתדעי. 10 דקות זה צלצל. ואז אמרתי לה, טוב, צלצל. אז היא אמרה לי, אפשר עוד 5 דקות? אמרתי לה, תקשיבי, לא, רגע, היא יודעת לספור? היא יודעת, כן. אז אם היא יודעת לספור, היא יודעת ש5 זה פחות מ10. לא, היא יודעת גם תרגילי כזה, חיבור חיסור, אבל... לא, אבל היא יודעת שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אז זה לא ממש יודעת, אבל היא כנראה... לא יודעת אם יש תחושת זמן, אבל היא... או שהיא שמעה אותך אומרת. אמרתי לה 5 דקות. שתדעי שפעם הבאה שזה מצלצל, אנחנו מפסיקות. היא אמרה לי, אוקיי, ואז נכבה לי הטלפון. עכשיו, השעון לא מצלצל. פתאום בטעינה, ואמרתי, טוב, יאללה, יאללה, בואי נלך. אמרתי, לא, אמא, השעון לא צלצל. אמרתי, תקשיבי, הטלפון שלי מקווה. אבל היא ממש רצינה, זאת אומרת, זה נראה לי דווקא כן. בוא נאמר ככה, זה... בגיל 3 לא, זה בגיל יותר מבוגר. אבל זאת, אם תמשיכי ככה, אחרי זה יהיה הרגל. כי הרגל זה הרגל, זה לא משנה מה. על הפעם השנייה שמצלצל לא, ועל הפעם השנייה כן, אוקיי? שאני לא אמשיך עם זה ש... בוא נאמר ככה, אם עשית 10 דקות ואחרי זה נתת עוד 5 דקות, אני לא יודעת, היא יכולה לבקש עוד, אוקיי? 10 דקות, אם זה 10 דקות, זה עוד. אני מבינה שקשה לכם וזה, ואת אומרת את זה עכשיו, זה רק בפעם הראשונה קשה, שתדעו לכם. זה כמו שאני תמיד אומרת, רק הרצח הראשון קשה. אחרי זה אנחנו טובים בתור רוצחים סדרתיים. אבל אם יש פה בעייתיות, את יודעת מה? אז יש לי בעייתיות בעניין הגבולות, שאת אומרת נגיד דיפיוזים וברורים ונוקשים וכולי, שאת אומרת שיש אנשים שמסתכלים רגע על עצמם ואומרים איפה לשים את הגבול. אז נגיד פה באמת אמיתי, לא קריטי לי שהיא תלך איתך עוד 5 דקות. מעולה. אז למה אני צריכה לעשות פה את הגבול הברור שלי הנוקשה? ישר, לא אמרתי לך את זה. אל תחליטי. לא אמרתי לך שאת תחליטי. אבל עקרונית, מה שהיא לומדת מהפעם הראשונה, שזאת הפעם הראשונה שעשית את זה, שאחרי 10 דקות מותר לבקש עוד 5 דקות. זה לא דבר רע. רגע, אני חייבת להגיד לך משהו, אם זה לא היה שלי, מבחינתך שהיא תתגלה עכשיו, אז למה הקצבת לזמן? נכון. מלכתחילה. היא קצת בזמן כי חזרנו מחוג, היא יכלה, היא הולכת עכשיו להתקלח, רצתה עוד כמה דקות. יש לי ילד, אבל בואי, אני לא אמרח איתה עכשיו עד 9 בערב, זה הילד? אז תגיד, תקיים אותה זמנים. ברגע שלקחת זמנים, צריכה לעמוד בזמנים. כי אחר כך, אם עוד 5 דקות... זה לא שקרה מה שעשית. זהו, אוקיי? כי גם אם אמרת 10 דקות והיא למדה שהיא יכולה לבקש ממך עוד 5, אבל אחרי 5 את עומדת על זה שזה נגמר, היא תלמד את זה, היא תנסה, אחרי 5 תבקש עוד פעם. אם את תעמדי בזה שלא תהיה, אז היא תדע גם את זה. אם תעמדי על עוד 5, אז היא תדע שזה עוד פעמיים. זה מה שאנחנו לומדים. זה לא שזה בסדר או לא בסדר. זה, שוב, את אמרת על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אם לי לא מפריע. הגבולות הם תואמים הורה, לא ילד. הגבולות הם הגבולות שלה. יש הורים שאומרים, אני מוכנה להנקליט את הילד שלי על 12 בלילה. אז אני מתפעל שבגיל 6-7 הוא ב-12 בלילה עוד ערב. אוקיי? כי זה הגבול שלך בהתחלה. כשהילד מקלל בגיל ככה, ממש מקלל. אוקיי? אז כאילו, יא בנתנה, יא מטומטם, יא חרא, יא זבל, יא זה, ואנחנו רואים ילד בן 2 שאומר, איזה חמוד אתה, אוקיי? אחרי זה תתפלאי שבגיל 12 הוא בג'ורה. אז תתפלאי. אין מה לעשות עם זה. זה מה שאני מבין. אבל גם בא לי להגיד שכאילו, בהקשר הזה של כל הקטע של עוד 5 דקות, עוד 2 דקות, הקטע של הניתוח הגבולות,
אני אישית עפה על זה. כאילו, זה כל הגילאים שהם כאילו, הם הכי רוכשים כל מיני מיומנויות מסוימות. ואומרים, כן, שיצליח לה. כאילו, את מבינה מה אני אומרת? שיצליח לה עוד 5 דקות, ואולי אחרי זה במהלך... ודרך אגב, אני אקח את מה שאמרת. למה היא אומרת את זה? דרך אגב, זה דבר שגם היא יצאה. היא יותר צעירה בגיל. היא מבינה את זה יותר, היא יותר קרובה אליהם. לא מבינה. אוקיי? היא יותר קרובה אליהם. מאיזה גיל? אני אור. או, אתה קרובה לגיל 3? לא, היא יותר קרובה לגיל ילדות. אוקיי? ההבשלה שלה הגיעה בערך השנה. אני גם מכירה את דור כמה שנים. וההבשלה שלה הגיעה השנה. עוד שנה, שנתיים היא כבר לא תחשוב. אוקיי? וכשהיא תהיה אימא היא גם לא תחשוב. אתה לא? איך אני לא? לא תחשבי ככה, כאילו את אומרת וואלה, אני אף על שהילד, התפיסה מתחילה להשתנות מילדית לבוגר. רגע, זאת אומרת שהתפיסה שמה שאמרת עכשיו היא תפיסה ילדית? לא, היא תפיסה שיותר תואמת את הילד. אוקיי? וזה לא נכון. זה לא את ילדותית, אלא כי את מבינה את זה, את בתפר בין ההבנה שלו להגיד, זה הצליח לי. אוקיי? זה הצליח לי. אוקיי? אוקיי, בשביל זה אני יודעת להסביר את הקשר הזה של הילד במוח, שקורא לו הדבר, שהורה לא מבין את זה. ההורה חושב, למה הוא לא מבין בגבול. אוקיי, ושימי לב איפה את רוצה, כאילו איפה את רוצה, אני בדיתי את זה בקטע טוב, זה יצא פתאום זה, אני באתי לה בדיוק בטובה בהרגשה שלי. הדוגמה שלך הייתה מצוינת. כי זה משהו רגע, הדוגמה שלך הייתה מצוינת. מצוינת, דרך אגב, כי היא הקשיבה לה. היא הקשיבה לה. הקשיבה לי, אני הסתכלתי על זה שאני מלמדת אותם, ואני מלמדת אותה עכשיו שעון, ואני מלמדת אותה את ה... אני לא מלמדת אותה כללים, שעון, כלים, שנות. לא, זה בסדר. את ילדית. אני גם... אבל מה עשית לה? מישהו יודע את זה? מישהו שמע פעם על המילה התניה? כן, זה בדיוק. הבאת התניה. כשיש... פבלובי לחלוטין. זאת התניה פבלובית. כשיש צלצול, את מפסיקה. כשהיה צלצול היא הבינה שצריכה לבקש עוד. היא ביקשה עוד, ולא היה צלצול. זה ההרגל. זה מה שהיא הבינה. אגב, זה מה שבגיל שלה. ילדה חכמה. אמורה להבין. כל היתר, כל השעון שאת חשבת שאת מלמדת, כל הדבר הזה שאת חשבת את זה, זה לא. אני אומרת לך עכשיו, זה לא. לא, אבל אני אגיד לך מה זה כן, אני אגיד לך מה זה בהרגשה שלי, אוקיי? מה שלימדתי אותה זה דבר ראשון, אין בעיה, את רוצה? אפשר, כמו שאת אומרת, שתהיה בתנאי, זאת אומרת, אפשר, בואי נתחום את זה באיזושהי מסגרת זמן. ויכול להיות שגם לימדתי אותה לבקש, שזה גם בסדר לי שהיא תבקש, שהיא תלמד לבקש. יכול להיות שזו תכונה שאני לוקחת אותה, לא שום דבר הוא, על הכל יש לנו ביקורת, קיבלת הזמן שלך, את רוצה עוד קצת, אם זה מתאים לי, וכן, באמת, זה שלי. זה הצד שלה, וזה נפלא, מהצד שלה היא הבינה התניה, אבל זה לא משנה, זה לא משנה כי אצלך היא הייתה מסופקת ממה שהיה, ואצלה הבינה את ההתניה, אז יש פה מה? תקשורת טובה ונעימה לילד. התקשורת הייתה טובה, התקשורת הייתה חיובית, לא הלכת על דרך השלילה, לא הלכת על דרך של קושי, לא הלכת על ענישה, לא כעסת עליה, לא זה, את הקשבת, אוקיי? אז זה win-win situation, ממש. וזה לא משנה שהיא לא הבינה את מה שאת מבינה, אבל נתת לה את ההתניה הפבלובית שלנו, מה לעשות? מישהו צריך את זה? אני יכולה לחדד את ה... שעל כל פעם שהיה צפוי, נתנו לכלב, למשל את נותנת לו, ואת נותנת לכלב שקיעה או אוכל, או טריק, או איזה משהו, מים, או איזה משהו כזה, את נותנת כל פעם, כל פעם שהוא ישמע את הציף, פתאום לאט לאט יהיה לו גם רוק. הוא יודע שכל פעם שאתה כזה, נותנים לו משהו. אז לאורך זמן, זו התניה. אז הכלב מבין את זה. אם אנחנו הולכים למעגל התגובה המינית, אוקיי? אנחנו יודעים בחשק מה גורם לנו לחשק מיני. אנחנו יודעים איזה מינים עושים לנו את זה, אנחנו מבינים איזה מגע עושים לנו את זה, וזו התניה. כשנוגעים בנו בצורה מסוימת אנחנו מתלהבים.
כשאנחנו רואים, כשגבר רואה פורנו, כשאישה רואה פורנו, כשאישה מועדת, יש לנו התניה, אנחנו יודעים שכשאנחנו רוצים את זה, זה מה שקורה לגוף, אוקיי? זו התניה פבלובית. כי פבלוב עשה את הניסוי הזה על כלבים. ואחרי זה הוא הרחיב את זה גם לאדם. מה? לא. בקופים היה את זה שלה, עם הקופה, כאילו עם הקוף ברזל והקוף מגן, זה משהו אחר. אבל אצל פבלוב זה היה עם כלבים, והם ממש ראו שכשתו לאט לאט את הצליל, הכלב היה מרייר, ולקחו כלבים שמריירים בצורה בולטת כדי לראות את זה. אצל כלבים זה אחר. כן, אבל אצל גם שאנחנו מריחים גם רק אצל שאנחנו עברו, גם אצלנו זה אחר. אנחנו יודעים מתי לימור עושה לנו ככה, מתי אנחנו מבינים את זה. למה, היו פחות, אבל למה למשל פעם בסופרמרקט, כל הלחמים וכל זה היו בכניסה, אוקיי? כי היינו נכנסים במערך ישר, בנינו לבן, בנינו בובות, אוקיי? זה הדבר הראשון שעשינו, כי זה מכניס אותנו לאווירה, זאת התניה, זה כאילו ישר אנחנו מריירים, לא משנה אם אנחנו רעבים או לא. יודעת כמה פעמים הייתי עובדת במגדלים. כן. יודעת כמה פעמים אבל זה עובד על התניה. ואני לא אוהבת סופגניות. לא אוהבת סופגניות, לא אוהבת. הייתי עוברת במולדים. בקונה. הייתי קונה, הייתי אוכלת בסיסטומט, אבל זה לא טעים. נכון. סורטטת בו. באיקאה יש... נכון. נכון, זה בדיוק ככה, אבל זאת התניה פבלובית. זה נקרא התניה, זה נקרא להשתמש בהתניה פבלובית. את רואה, בהתניה פבלובית, אני שומעת פבלובית, אני שומעת פבלובה. כן, אותו דבר. אני אומרת, אוקיי, אמרנו, אנחנו, התפיסה קודם, אני פשוט סוגרת את זה. הרעיון הפותח זה הכי חשוב. הרעיון הפותח זה תוכנית אינטייק, הרעיון הפותח זה המקום שאנחנו בודקים את כל החוזים, את כל המשולשים, את כל הבעיות, אנחנו רואים את זה על הפעם הראשונה. לאחר מכן אנחנו נראה בהמשך, אבל הרעיון הפותח הוא מאוד חשוב, כי ברעיון הפותח אנחנו עושים גם בריתות עם כולם, אנחנו חמודים לכולם. למה? כי אנחנו רוצים שכולם יראו. אוקיי? אנחנו מביאים אלינו את כולם. למשל, אם הילד אוהב, אני מאוד קל, תבדקו למשל תחליפים, תבדקו דברים שהוא אוהב לעשות. אז למזלי היו שתי ילדים שאנחנו מביאים תחליפים, אז תמיד יש מישהו. תמיד יש מישהו שעושה תחליף כזה, תמיד יש מישהו שעושה איזה תחליף כלשהו, אוקיי? וגם עם ההורים, מזלי אני הייתי גם קראטיסטית וגם הייתי שופטת כדורגל וגם אני מורכבת עם אופנועים, אז מאוד קל גם להתחבר לגברים. והצד של האנשים, ואני גם באתי מעבודות, זאת אומרת, זה מאוד מאוד עוזר, תשתמשו במי שאתם, על מנת להביא אותם אליכם. אני גם חופשית. כן, תמיד תמצאו משהו, תמיד. חפשו תמצאו. במקום של רפור? כן, רק במקום של רפור, כי אנחנו רוצים שלא אחד לשני. רק איתנו. במקום של מה? אנחנו רפור. רפור זה מה המערכת הכספית שכרגע עושים. אוקיי, ביניהם לקשור את זה. אוקיי, ולמה אנחנו רוצים את זה? כי אנחנו רוצים שהם ייפתחו, שהם ירגישו בנוח לדבר את זה. עוד כמה דקות, בסדר? עוד כמה דקות, אני יודעת שאת כבר מתחילה לעמוד. אני גם פה, זה יושב לי מול פה. עוד כמה דקות. רגע, אנחנו רוצים. אפשר? רק כשנגיע. לומד לנו פשוט. מה הקשר? אני לא יודעת. רגע, אבל יש לה בעיה עם... רגע, ובאפן אתם יודעים, בואו נזמין פשוט פיצות וזה סלטות ונגמור את הסיפור. לא, יש פיצות לגלוטן. נזמין פיצות וזה 2-3 סלטים יפנים וזה לא נראה לי שהם... לא, איזה בעיה. בוא נצא פעם אחת, יותר מוכנות.
אני בעד. טיק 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 טיק. שני סלטים. טוק טוק טוק. אני הולכת לעשן. די, רגע, יש הפסקה או אין? לא הבנתי. כן, אני אגיד לכם משהו. מי שרוצה לשבת, אנחנו עכשיו 20, עוד מעט 27. ניתן לכם 10 דקות לפיפי וסיגריה, נמשיך עד שיבוא האוכל ועד עד הסלט. של 20 דקות. ממש. רותי, אתה באמת תזמין, אבל זה היה גבוה. אבל מה? מבינה טובה. לא משנה. לא, תזרמו. לא ניתקע על מה מאיפה. כי אני לא יודעת, תגידו לי מה לכתוב. נשאלו אותה בוואטסאפ, נו, היא הזמינה. מי זה? עושים ראש. אני ערבית. שאלי אותה רגע. אתה בהלם. לא הבנתי, זה לא לא, אני אומר מסך לי שוב, רגע, היא כתבת את הרצות, כי הולכה מהילדה, רגע, מי אמרתי? חכו להתקשר. אני שולחת לה. את שולחת לה? כאילו, שלחתי לה הודעה. תזמינו, תגידו כמה נעביר בביט. לא, אבל היא זוכרת שהיא אמרה שהיא לקחה משהו שהיה להזדמין בוולט. מה, עכשיו? שבוע שעבר עם זה לא היה... זה רק בשביל עשינו גם סלט, סלט מפנים או משהו. כאילו כמה צריך? כן, כמה. אני ממש כבר בודק. הנה. דנה בואי. עושה פיפי בעונה. הנה, אני זה אור, נכון? גם כזה אני ארפוש. כן. דנה, בתקוף יודעת מה היה טוב. ויצה מיסטר נונו? אז רוצים להפוך עכשיו? מיסטר לונה. לונה בלי אלון, לונה. טובה. יש אפשר? טוב, הנה, הנה. לא, עכשיו יש שמנו לי 10 דקות הפסקה כדי להזמין, ואז לפיפי לקבל את האוכל, וסוכר. ואז... אז אני אעשה תודה, מאמתים. ביי. אתה מעוגיות? או שלא זה? היא לא יודעת, היא עוד לא טעמה. רגע, היא